אסייתית! נו, אז עכשיו שאת בת 40 פלוס 10, לא יומן, אני בהלם בכלל מלהגיד את המספר הזה. אני מאחלת לך, ממו שלי אהובה, שתהיי מאושרת. אני מקווה מאוד שנצליח להיפגש יותר. אני מאוד מתגעגעת אלייך, ולגייצ'וק ולבנות, אתם חסרים. אני מקווה שתהיי מאושרת, שתצליחי להגשים את עצמך כמו שאת יודעת, כי יש לך חלומות ואת יודעת גם להגשים אותם. אני מאחלת לך שתהיה שנה הרבה יותר מוצלחת מהקודמת, שנה של ביטחון והצלחה, ושהעשור הזה הביא איתו רק דברים טובים ובשורות טובות. ואת יודעת, אומרים שזה רק מספר, זה לא באמת הופך אותנו לזקנות יותר. גיא כבר יכול לספר ולהעיד. אז ממוש, אני רק מאחלת לך טוב. אוהבת אותך המון. אני מקווה לראות אותך עם או בלי מושב האופניים, זה תכלס, לא משנה, העיקר שנוכל להיפגש. ורק טוב. אוהבים אותך גם עמית, אביבי ומיקה.